למה ההיסטוריון של המשפחה? לפני כ-20 שנה פשוט בבית לא דיברו אף פעם על מה שקרה בשואה. יום אחד פשוט תפסתי את אבא שלי, אמרתי לו, תספר לי מה עבר עליך, כי אני לא יודע עליך כלום. סיפר את הסיפור שלו. ואז הבנתי שבמשפחה יש כנראה אנשים אחרים ניצלו בצורה אחרת, יש עוד סיפורים. ולאט לאט עם הזמן התחלתי לשאול גם את האנשים האחרים במשפחה מה עבר עליהם ואיך הם ניצלו. ואז בעצם הבנתי שיש פה תמונה מאוד גדולה, מאוד מיוחדת, וגם הבנתי שהם ניצלו לא רק בזכות התושייה שלהם, אלא גם בזכות הרבה אנשים שסייעו להם. אנשים סלובקים שסייעו להם, אנשים טובים סלובקים. והשלב הבא בחיפושים היה לחפש את אותם אנשים. A czym się interesuje? To bude nejaký starší človek, bol to pred rokmi dávno rodina Horákova tu bývala a hľadáme nejakých potomkov z tej rodiny Horákovej. Horak. Horák. Horovské to také były. Horovský. Ale Horák. Horovský. Horák nie, tu nie było Horák. Hľadáme nejakého pána Horáka. No. Že pred koncom druhej svetovej vojny pol roka jeho otca a ešte otcových dvoch bratov ukrývala tá rodina. Byl Bela, Šimko, Perec, aj Eržika, aj Mošuka. Mošuka. Ich otcovia boli schovaní v lese. No. A že či si nepamätáte, jak váš manžel a jak ste pomáhali trošku im? No tak jak bym nie pamiętała. Áno. Kiedy nosili vedra, jedzty im nosili. Pamiętam. Hej. No, a plakali sme. We were crying. Plakali, And we were... jak išli. בשנת 2004 התארגנה משפחת הניג לטיול לסלובקיה, טיול שורשים, עם אבא שלי, שמעון הניג, שהוא נציג המשפחה, היחיד מבין האחים שלו שיכל לנסוע אז, לסביבת הכפר שהוא נולד, כפר מאלי ליפניק, באזור סטרה-לובובניה. הוא זכר? Lejba, Perec, Szymko. Ja znam, to są dwa serii. A teraz jeszcze była Perec, זה גדול, יעני. לא זוכר שמות. Dobrý deň. Dobrý deň. Poďte mi do šáru. Koľko ste tu z Lipníka z toho pľacu? Títo. Šimon. Ty poznáš ho? Šimko. Ale tak Šimko bol hrubší. No tak bol hrubší, ale teraz tenší. A Šimko to spolu... Tak často Spolu tu rosli, bo ja suši. Jak sa bude, bratia? Tatar, Miškivský. Miškevský. No, zabudol. A Jopova, Miškevské, Bela, A už Perec. Perec bol Heršuka, najstarší bol. Potom bol Mor a i Lejba. Lejba. Devčata? Devčata bola Frida, Jolana a i Eržika. איך הם זוכרים? הם spolu רוסים. כשביקרנו בכפר ופגשתי את כל האנשים האלה שזוכרים את המשפחה והכירו את אבא שלי, למרות ש60 שנה הוא לא היה שם. אנשים שלמדו איתו, שגדלו איתו, וכל ההתרגשות הזאת, זה היה מדהים. Zima není teraz. Gdje on איפה הוא? zima? יודעים משהו? Zomrel. Dobre, on tu je. Aber nie tu zomrel. הכומר זימה היה כומר של הכפר במאלי ליפניק, והיו לו קשרים מאוד טובים עם משפחת הניג. אחת לכמה זמן היה יושב
עם אבי המשפחה, עם מנחם. והיו דנים בדברים שברומו של עולם. ויאמר אדוני אל משה, פסול לך 2 לוחות אבנים כראשונים, וכתבתי על הלוחות את הדברים אשר היו על הלוחות. שהכומר בעצמו, בזמן שהמשפחה נאלצה לברוח, הוא זה שמקבל את כל רכוש המשפחה, כולל ספרי תורה, 2 ספרי תורה, כולל תשמישי קדושה. את הכל הוא מטמין בחצר של הכנסייה, וכשהמלחמה מסתיימת, את הכל הוא מחזיר למשפחה שחזרה לכפר. Pomale, tu je para. Gdje? Tu je zima bila zakladena pare. To je fajn. Ajde. ברונובסקי הוא האריזטור של העסקי עץ של משפחת הניג. וכאשר צריך להשיג אישורי נסיעה בשביל העסק, אז ברונובסקי הוא זה שמבקש את האישורים וחותם עליהם, בידיעה ברורה שהמשפחה תיעזר באותם אישורים לא רק למטרות העסק, אלא גם למטרות של הצלה בתוך המשפחה. וכך למשל הרשו מקבל את האישור תנועה בכל סלובקיה, ובזכות זה הוא מצליח להציל פעם אחת את אח שלו, שהוא יכול לנסוע לברטיסלבה ולהציל את האישורים המתאימים להציל אותו. בסוף המלחמה, כאשר הגרמנים מחפשים אחרי המשפחה, ברונובסקי מרשה להרשו לרדת מהרים ולהיכנס למשרדים של המנסרה כדי לנסות לשמוע ברדיו מה קורה. וגם כאשר הגרמנים מגלים את הרשו ורודפים אחריו, אז הבת של ברונובסקי היא זאת שמכשילה את הקצין הגרמני שרודף אחרי הרשו, וככה היא הצילה את חייו. נתנה לו עוד כמה שניות שבהם היא דחפה את דלי של תפוחי אדמה, כשהגרמני רודף אחרי הרשו נתקל בדלי ונופל, ומאפשרת להרשו עוד כמה שניות שנתנו לו את הזמן להגיע ליער ולהיעלם בתוך היער וככה להינצל. אירנה קומייטי היא זאת שהסכימה לקבל את דוב, את אבא שלי, כשהוא נאלץ לברוח מהגרמנים. הוא מצא אצלה מקלט והסכימה להחביא אותו, ואז היא שולחת את הבן שלה, אלמיר. הוא היה בגיל של בעלי, בן 17 בערך, והוא הלך למשטרה ואמר שהוא איבד את כל התעודות. מקבלים סט ניירות חדש, מזייפים את הניירות עבור דוב, עבור אבא שלי. הוא היה נראה מאוד יפה, בלי כיפה, בלי שום דבר, והוא הסתובב כמו גוי. אבל מה זה להסתובב? הוא עזר לאנשים אחרים. פתאום יום אחד ירו בו, פצעו לו פה באוזן, ודם ירד, אבל היה לו שליק, והוא לבש את השליק על הזה, והוא קפץ דרך החלון מבית שימוש החוצה. שוב פעם הוא יוצר קשר עם אירנה קומייטי, והיא מסכימה להחביא אותו אצלה בחנות, מאחורי הארון. מתחת הארון היה עוד יהודי אחד, כבר 2 או כמה, וככה הם היו שמה. עד הזמן שבו הרוסים הגיעו למקום ושחררו את ניטרו. היא הייתה אישה מקסימה. אחרי שכבר נפטרה, כשאני נודע לי הסיפור הזה, אני דאגתי שאירנה קומייטי תקבל את התואר חסידת אומות עולם, שזו תואר של כבוד בלבד. V 1942 roku znova bola razia, brali všetkých Židov, aj nás medzi nimi. S nami bola na tom istom dvore tiež moja otcová sestra Terry. Teta Terry bola snúbenka Ernesta Herca a on bol majiteľom veľkej pekárne v Prešove. Tá pekáreň bola arizovaná pánom Basárom. Keď sa môj strýko Ernest dozvedel, tak išiel k Basárovi a povedal mu, zobrali moju snúbenku. Basár nasadol na auto, cestoval za vlakom, ktorý chytil v Kisaku na stanici, vošiel do vlaku, hľadal medzi vagónmi, až pokiaľ našiel tú tetu Terry a podplatil tých žandárov, tam tých gardistov
ktorí sa zrazu dívali na druhú stranu, vybral vonku moju tetu Terry aj jej sesternicu. My sme pokračovali cestou ďalej do Popradu, kde bol ten sústreďovací tábor na ceste do Osvienčimu. Moja teta Terry nemohla to prejsť pokojom a vrátila sa a išla znova k Basárovi a povedala mu: počúvaj sem, ty musíš nám pomôcť vybrať môjho brata z tohoto táboru predtým, než idú do Osvienčimu. Basár cestoval do Bratislavy a cez svoje spojenia vybavil to tak, že komandant toho tábora v Poprade dostal jeden telegram z Bratislavy, ktorý hovoril, že Aladár Herc a jeho manželka Fritka a deti majú povolenie sa vrátiť nazad do Chminian. Po jeho smrti vysvetlo, že on písal denník, v ktorom opisoval, ako on zachránil časť našej rodiny. Naša rodina, Hercová a Hönigová, sa starali o to, aby židovský štát Izrael cez Yad Vashem ho uznali ako spravedlivého medzi národmi. התוודענו לשמות כמו כומר זימה, כמו ברונובסקי, כמו צ'נדה, כמו בסר, כמו הורק, ועוד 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 שמות שעזרו למשפחה להינצל. ואז החלטתי שצריך להראות את הסיפור הזה לעולם. צריך להנציח את האנשים האלה שעזרו וסיכנו בכך את חייהם, והם ראויים לאנדרטה שהסרט הזה יהיה בשבילהם.